בשבוע שעבר התחלנו ללמוד קצת מענייני חומש במדבר. נזכיר את ההקדמה הקצרה שאמרנו שבחומש במדבר רוב המקרים והסיפורים שעברו על עם ישראל בזמן המדבר למעשה מסופרים בחומש במדבר. ומובא בשם הרבה צדיקים שכל מה שכתוב בתורה התורה היא נצחית. לכן כל הסיפורי עם ישראל במדבר זה לא רק מה שהיה לעם ישראל במדבר אלא זה עובר על עם ישראל בכל דור ודור ולא רק על עם ישראל בכל דור ודור אלא על כל אחד מאיתנו בפרטיות עוברים למעשה כל הסיפורים של המסעות והמקרים שקרו לעם ישראל במדבר. כמו שהבעל שם טוב אמר ש-42 מסעות כל יהודי צריך ללכת את ה-42 מסעות האלה במשך חייו ומהרב ברלנד שליטא שמעתי שצריך לפעמים לעבור 420, כפול 10 בדור שלנו. אז בעזרת השם היום אנחנו נראה פרשת שלח לך שזה היה אחד המאורעות המשמעותיים ביותר שקרה לעם ישראל בזמן שהם היו ב, ב, במדבר. מדוע? מכיוון שעם ישראל במשך 40 שנה כמה וכמה פעמים לא עשה בדיוק את רצון הקדוש ברוך הוא. ולפעמים כמו שמשה רבנו אומר עם קשה עורף עשינו טעויות, עם ישראל עשה טעויות והיה צריך לתקן את הטעויות אבל ההשלכה של העניין של חטא המרגלים אנחנו רואים שזה יותר קשה מכל מה שקרה בעם, לעם ישראל במדבר ומדוע? מכיוון שבתחילת חומש דברים משה רבנו אומר לעם ישראל אמרתי לכם לפני המרגלים אמרתי לכם פנו סעוד דרך המדבר ובואו אל הר האמורי מה הכוונה? מה זה פנו וסעו דרך המדבר ובוא אל ההר האמורי? אומרים אומר חז"ל שמשה רבנו אמר לעם ישראל אנחנו נמצאים מרחק של שלושה ימים מהכניסה לארץ ישראל בואו ניכנס לארץ ישראל בשלושה ימים ואם היה, אם עם ישראל לא היו מבקשים את המרגלים והמרגלים לא היו מביאים את דיבת הארץ שדיברו כנגד ארץ ישראל אז למעשה מה היה קורה? משה רבנו ועם ישראל תוך שלושה ימים היו נכנסים לארץ ישראל משה רבנו היה בונה את בית המקדש והיה מתגלה נשמת משיח בן דוד ואנחנו היינו למעשה כבר שלושת אלפים שלוש מאות שנה בזמן הגאולה זאת אומרת אנחנו היינו היום במקום אחר לגמרי זה היה שלושת אלפים שנה אחרי הגאולה עוד שלושת אלפים שנה אנחנו נהיה איפה שהיינו יכולים להיות עכשיו לולא חטא המרגלים אנחנו רואים שההשלכה והתוצאה של חטא המרגלים היא חמורה יותר מכל מה שהיה במדבר, אפילו יותר, מ, אפילו יותר מחטא העגל, מכיוון שחטא העגל הקדוש ברוך הוא סלח לעם ישראל, אבל חטא המרגלים ההשלכה שלו, התוצאה שלו זה עד היום הזה, זאת אומרת כל הגלויות, כל מה שעבר על עם ישראל זה הכל בעצם נגרם כתוצאה מחטא המרגלים, אז בפרשה הזאת אנחנו לומדים מה, את חטא המרגלים וכמו שנראה זה, לא, זה דברים מאוד מאוד לא פשוטים. לא פשוט מה שהמרגלים באו ודיברו כנגד, כנגד ארץ ישראל וגם לכאורה, לכאורה יש פה דברים מאוד לא מובנים. עכשיו נתחיל קצת להתבונן בעניין של חטא המרגלים. הדבר הראשון, הנקודה הראשונה זה מי היו המרגלים עצמם. למעשה מי היו המרגלים התורה בעצמה אומרת לנו. בשעה שמשה רבנו שלח אותם אז כתוב, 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 כתוב בתורה שמשה וישלח אותם משה ממדבר פרן על פי השם כולם אנשי ראשי בני ישראל המה זאת אומרת ראשי בני ישראל אנחנו מדברים על אנשים מאוד מאוד גדולים במעלה נזכור שהדור של משה רבנו נקרא בש, בחז"ל בשם דור דעה דור רוחני מאוד גבוה מאוד עד כדי כך שחז"ל אומרים שעד ביאת משיח צדקנו לא יהיה דור כדור, כדורו של משה רבנו מבחינת מעלתם וגדולתם הרוחנית אז המרגלים היו אנשים מאוד גדולים, הם הלכו וראו את הארץ, טרו את הארץ, כשהם חוזרים הם אומרים נכון שהארץ טובה ואנחנו יודעים גם שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו את הארץ ובוודאי שהתכלית היא שאנחנו נגיע לארץ, אבל מה הם אומרים אפס כי אז העם היושב במבצרים והיינו ביניהם כחגבים וכן היינו בעינינו, הם אומרים הם כל כך חזקים הם כל כך, ושם ראינו את הענקים, בני הנפילים, זה עם, עמים כל כך עוצמתיים, כל כך חזקים, אנחנו לא יכולים להילחם כנגדם. זו טענה ראשונה. אבל הם לא מסתפקים בזה. הם אומרים יותר מזה, הם אומרים לא נוכל לעלות אל העם, הכוונה לארץ, למה? כי חזק הוא ממנו. הגמרא במסכת סוטה שואלת שאלה, בדף ל"ה, שם הגמרא שואלת שאלה, שהם אמרו כי חזק הוא ממנו, מה הם התכוונו? הרי הם קודם לכן כבר אמרו והיינו ביניהם כחגבים אז מה זה מה הם מתכוונים להגיד כי חזק הוא ממנו אומרת הגמרא שהמרגלים אמרו כי חזק הוא ממנו ממנו מהקדוש ברוך הוא העם היושב בארץ כנען יותר חזק מהקדוש ברוך הוא והם הגמרא אומרת שלא רק הסתפקו בזה אלא המרגלים גם אמרו משל הדבר משל הדבר משל לבעל הבית שאם היה מכניס את הכלים שלו לארץ אם היה רוצה להוציא אותם כבר לא היה יכול להוציא אותם וגם הקדוש ברוך הוא כביכול לא יכול להוציא את הכלים שלו מארץ כנען. זה הטענה הזאת, זה טענה שהיא כל כך לא מובנת שאם היינו אומרים את זה קצת בבדיחות, היינו אומרים שזה לא בעיה רוחנית זה בעיה נפשית אולי צריכים טיפול פסיכיאטרי להגיד כזה דבר ולמה? ולמה זה כל כך לא מובן הטענה של, ה, של המרגלים? נזכור, נזכור מה עבר על עם ישראל שנתיים לפני שהמרגלים יצאו המרגלים יצאו לטור את הארץ שנה ושלושה חודשים אחרי יציאת מצרים. עכשיו בוא נתבונן מה עם ישראל ובתוכם המרגלים שהם אנשים גדולים מאוד בעצם באיזה מציאות הם חיים המרגלים ועם ישראל. שנתיים קודם השליחות של המרגלים הגיע משה רבנו למצרים עם ישראל עם של עבדים במצרים משה רבנו אומר להם באתי לשחרר אתכם ממצרים מה הם רואים בתוך עשרה חודשים מה עם ישראל רואה עשר מכות הכי מופלאות בעולם שהמצרים שלכאורה היה האומה הכי חזקה בעולם מקבלת מכה אחרי מכה וזה מסתיים במכת בכורות וביציאת מצרים. שבוע לאחר מכן המצרים רודפים כמו שאנחנו יודעים המצרים רודפים אחרי עם ישראל יש פחד גדול עץ צרה גדולה מה הם רואים? קריעת ים סוף ראו את הקדוש ברוך הוא עין בעין בים סוף לא עובר עוד כמה עוד שבועיים שלושה מלחמת עמלק גם כן ניסים גדולים והיותר גדול מהכל מתן תורה אתם ראיתם כל עם ישראל ראיתם את הקדוש ברוך הוא יורד על הר סיני אומר לעם ישראל אנוכי השם אלוקיך לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי לאחר מכן היה חטא העגל בזכות התפילות של משה רבנו הקדוש ברוך הוא סלח לעם ישראל הקימו את המשכן המשכן היה הקמת המשכן היה שלושה חודשים לפני שהמרגלים יצאו לטור את הארץ ואתם ראיתם עין בעין אש יורדת מן השמיים ואוכלת את הקורבנות זאת אומרת שכל השנתיים האחרונות עם ישראל חי במציאות של ניסים כל כך גדולים, כל כך מופלאים, זה לא כמו הדור שלנו, הדור שלנו בהסתרה, אנחנו יכולים לפחד, אבל הם ראו את הקדוש ברוך הוא, את גדולתו, את כוחו, את העוצמת, עוצמת הקדוש ברוך הוא, עין בעין, והקדוש ברוך הוא מבטיח לעם ישראל, אני איתכם, לכו לארץ ישראל, אני איתכם. ועם כל זה, המרגלים יוצאים לטור את הארץ, חוזרים, וכשהם חוזרים, מה הם אומרים? מה הטענה שלהם? אפס כי אז העם היושב במבצרים הם חזקים מאוד טוב אתם מפחדים מצד עצמכם בסדר אפשר להבין את זה אבל איך יכול להיות שאנשים גדולים במעלה ששנתיים אחרונות רואים כל כל רגע ורגע ניסים מופלאים אני, בוא נזכור הפרנסה מה מאיפה הם אוכלים הם אוכלים מן רציתם בשר באו סלבים מה שאתם רוצים אתם מקבלים זאת אומרת רואים את ההשגחה של הקדוש ברוך הוא כל כך באידגליה בכזה תוקף איך יכול להיות שהם באים והם אומרים, המרגלים באים ואומרים לעם ישראל כי חזק הוא ממנו? תדעו לכם, העמים היושבים בארץ נען אפילו יותר חזקים מהקדוש ברוך הוא. לכאורה זה נראה הטענה הכי לא הגיונית בעולם, איך אפשר לטעון כזה דבר? אז בזה יש יסוד, מפה אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול. שמעתי מאחד, מאחד מהתלמידי חכמים הגדולים לפני כמה שנים, שמעתי ממנו יסוד מאוד גדול בלימוד. אם אנחנו רואים בתורה, בנביאים, בכתובים, גם בש"ס, אנחנו רואים סיפורים לא הגיוניים, זאת אומרת, זה מכוון שזה לא הגיוני. והתורה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, אז התורה מכוון, הקדוש ברוך הוא מכוון פה משהו בחוסר היגיון של הדבר. מה הכוונה? הוא אמר יסוד נפלא מאוד, מאוד, הוא אומר, אם זה כל כך לא הגיוני, אז צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא כיוון שזה לא יהיה הגיוני, וכל זה למה? כדי ללמד אותנו ולרמוז לנו תדע לך יש פה דברים עמוקים תתבונן בעומק הדברים אין הדברים כפשוטם אלא אם אתה רואה דבר שלא יכול להיות מצד עצמו אז הקדוש ברוך הוא רומז לנו בזה שבדרך הלימוד הוא אומר לנו יסוד בלימוד התורה תדע לך יש פה דברים יותר עמוקים ממה שאתה משיג בהבנה השטחית בהבנה הראשונה של הדברים ובאמת פה יש כמה וכמה נקודות מאוד מאוד עמוקות מה היה בעצם חטא המרגלים. באמת חטא המרגלים לא היה דבר פשוט והם טעו בטעות מאוד מאוד לא פשוטה המרגלים. אחד הסימנים שאנחנו רואים את גודל הקושי לברר את האמת פה הייתה ששני, הרי כידוע שני מרגלים שניים מהשתים עשרה לא טעו שזה יהושע בן נון וכלב בן יפונה כלב בן יפונה יהושע בן נון קיבל ברכה ממשה רבנו שלא התבלבל אז בכוח הברכה הזאת יהושע בן נון לא טעה אבל כלב בן יפונה שלא קיבל את הברכה הזאת מה עשה כלב בן יפונה? אומרים אומר, אומר חז"ל אומרים חזל, שכלב בן יפונה עזב את המרגלים בשעה שהם היו בארץ הוא עזב אותם הוא הלך לבדו לחברון דבר שהיה סכנת נפשות מאוד מאוד גדולה אז זוהר הקדוש שומר שבחברון אז היו כאלה קליפות קשות שכל בש, כל מי שבא מצד הקדושה לחברון בוודאי יהרגו אותו. זאת אומרת הוא עשה דבר של סכנת נפשות מאוד מאוד גדולה. אז זוהר הקדוש בפרשת שמות שואל שאלה. אז זוהר הקדוש אומר מי התיר לכלב בן יפונה בכלל לעזוב את המרגלים וללכת לחברון? מי התיר לו? אומר הזוהר הקדוש מן איהו בדוחקה לא משגיח מידי. מה הכוונה? מישהו בדוחק נפשי או בדוחק לא רואה שום דבר. בלשון, בלשון שלנו היום לא רואה בעיניים, לא רואה שום דבר. הוא עזב את המרגלים, ואומרים, שואלים חז"ל מה היה הדוחק הגדול של כלב, שהוא היה שהזוהר אומר מה נהיהו בדוחקה, כל כך היה דחוק שהוא עשה דבר של פיקוח נפש ממש. אומר, אומרים חז"ל, בהרבה, בהרבה מקומות אומרים את זה חז"ל, שכלב בן יפונה לא יכל בדעתו לברר האם המרגלים צודקים או לא צודקים עד כדי כך וכלב בן יפונה נזכור שהיה אחד מחכמי ישראל בתקופת, בסוף תקופת המדבר ואחר כך שנכנסו לארץ ישראל כלב בן יפונה היה ראש החכמים ראש הסנהדרין יהושע בן נון היה המנהיג וכלב בן יפונה היה ראש הסנהדרין וכלב בן יפונה שהוא מצד עצמו אדם כל כך גדול כל כך גדול וצדיק מאוד גדול מרגיש שהוא חייב לעשות דבר של מסירות נפש, ללכת להתפלל. הוא ביקש בעיקר מאברהם אבינו, דווקא מאברהם אבינו אמר תציל אותי, תן לי, יצא, תן לי הבנה אמיתית האם המרגלים צודקים או לא צודקים. בזכות זה הוא ניצל מעצת המרגלים. למה? שואלים שאלה, מדוע הוא דווקא ביקש מאברהם אבינו? יש שם ברוך השם אברהם, יצחק ויעקב, למה דווקא מאברהם אבינו? אומר המדרש שכלב בן יפונה אמר שהוא בא לאברהם אבינו במערת המכפלה אז הוא אמר לאברהם אבינו, יהושע בן נון קיבל ברכה מרבו, אתה גם הרב שלי, תברך אותי. שואל רבנו אריה קדוש, למה, למה כלב בן יפונה הוא נקרא תלמידו של אברהם אבינו ולא של יצחק ולא של יעקב? אומר רבנו אריה קדוש, בשאר הגלגולים זה כתוב, הוא אומר שכלב בן יפונה ידע שהוא גלגול של אליעזר עבד אברהם. אז הוא בא ואמר לאברהם אבינו, אני התלמיד שלך. אז כמו שמשה בירך את תלמידו ככה אני רוצה שגם אתה תברך אותי ובאמת בזכות המסירות נפש הזאת זכה כלב יפונה לברר את נקודת האמת שהמרגלים טועים אבל עכשיו אנחנו צריכים קצת להתבונן בכל היסוד הזה במה טעו המרגלים כי זה ודאי המרגלים לא באו לטעון טענות של שטות והבל הם היו אנשים גדולים והטעות שלהם הייתה טעות במקום לא פשוט, זה היה במקום רוחני מאוד מאוד גבוה, הטעות שלהם. כדי להבין קצת את היסוד של הטעות של המרגלים, אנחנו נגיד הקדמה קצרה, שמתוכה נוכל להבין במה טעו המרגלים. אנחנו יודעים, אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם טוב ורע, ובתוכנו יש יצר טוב, ובתוכנו יש גם יצר רע, ואנחנו צריכים להילחם. הכל הרצון של הקדוש ברוך הוא שהעולם יהיה עולם של בחירה עולם של עבודה ושואלים כבר חז"ל שואלים למה למה הקדוש ברוך הוא בכלל ברא את הרע הרי הקדוש ברוך הוא רוצה רק להיטיב בשביל מה הוא היה צריך בכלל לברוא את הרע אז הידוע התשובה של חז"ל שכל מציאות הרע מציאות היצר הרע מציאות הרע בעולם היא מציאות זמנית וכתוצאה מזה שאנחנו נילחם ונתמודד בתו, בין הטוב ובין הרע במציאות הזמנית הזאת לעתיד לבוא השכר והתענוג יהיה הרבה הרבה יותר גדול בזכות זה שאנחנו עברנו את, ה, את, ה, את הבחינה הזאת של העולם הזה. אז זו תשובה ידועה שחז"ל אמרו שבעצם כל המלחמה שלנו כל העבודה שלנו בעולם הזה היא עצמה עתידה לבנות את כל השכר הנצחי של כל נשמות ישראל. לא בסופו של דבר התקיים ולא ידחנו ממנו נידח כולם יזכו להגיע לתכלית שלהם, רק מצד, יהודי הוא סוחר טוב, מצד חוקי המסחר משתלם לעשות את הרצון של הקדוש ברוך הוא בעולם הזה, זה משתלם. בסופו של דבר תגיע לאן שתגיע, כולם יגיעו לתכלית, אבל הדרך תהיה אחרת. אז מצד חוקי המסחר כדאי לעשות פה את הרצון של הקדוש ברוך הוא. אז, אז כך ברא הקדוש ברוך הוא את, את העולם עם טוב ורע. הזוהר הקדוש, ויותר בפירוט, רבנו אריה הקדוש, הם קצת מעמיקים, הם מעמיקים את ההסבר הזה איך נברא ומהי העבודה שלנו במלחמה בין הטוב ובין הרע. זאת אומרת, זה, הם, על היסוד שחז"ל אומרים שזה עולם הבחירה ועולם העבודה, הזוהר הקדוש ורבנו הרי מעמיקים בזה ומסבירים לנו קצת יותר בעומק הדבר את יסודות, את יסודות העבודה, מהי העבודה שלנו בעולם הזה. אומר הזוהר הקדוש מובא מובא הרבה בספרי הקבלה בפנימיות התורה מובא הרבה שיש מושג שנקרא ניצוצות קדושה כל הבריאה כולה עולם ה, כל, ה, כל העולמות שלנו כל דבר בעולם שלנו זה למעשה עניין בירור זה נקרא בירור ניצוצות הקדושה יש אחד מגודלי המקובלים היה אבא של הרב סלמן אליהו היה אבא של הרב מרדכי אליהו אז הוא כתב ספר סדרת ספרים אז הוא כותב באחד הספרים, הוא כותב שם בלשון קצת שירית, כמו קצת, אז הוא אומר כל הבריאה, זה אומר הציפורים והעופות והחיות והאגמים והעצים והפרחים וההרים והשמש והירח, הכל הכל זה בירור ניצוצות הקדושה. אין שום פרט אצלנו בעולם שלנו שהוא לא כלול תחת המושג הזה של בירור הניצוצות הקדושה. עכשיו צריך קצת להבין, מה הכוונה, יש עבודה ונקראת בירור, בירור הניצוצות, מה, מה, מה הכוונה הלכה למעשה? אומר, אומר הרבנו הר, הארי הקדוש שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם הוא זרה בעולם אורות רוחניים, אורות, אלוק, אורות אלוקות, כל הבריאה כולה בכל מקום ומקום יש אור אלוקי בכל דבר ודבר, אם זה בגדים, אם זה אוכל, אם זה ממון, כמו שאמרנו אין פרט שאין בו אור אלוקי, אם הוא קיים יש בו אור אלוקי בעצם העובדה שדבר קיים במציאות זאת אומרת שיש בתוכו אור אלוקי אבל בשביל העבודה כל ניצוץ כזה, כל אור אלוקי זה נקרא ניצוץ קדושה, זה הניצוצות הקדושה. בכל אור אלוקי כזה יש, יש עטיפה שעוטפת אותו, העטיפה שעוטפת אותו קוראים לזה, המקובלים קוראים לזה הקליפה. מה הכוונה? יש יצרה על כל ניצוץ אלוקי יש יצרה. בהכרח ככה זה סדר הבריאה מהדברים העליונים ביותר עד הדברים התחתונים ביותר כל הבריאה זה ניצוצות הקדושה בכל דבר ודבר יש אלוקות יש שם אור גדול מאוד אבל על הדבר עצמו יש קליפה שמכסה את הדבר הזה ומה מה העבודה שלנו בעולם מה העבודה שלנו כשאנחנו משתמשים בעולם בכל דבר ודבר שאנחנו משתמשים להתחבר עם האור האלוקי שבדבר ולדעת ללמוד איך אנחנו דוחים את כוח הרע שיש בדבר הזה וזה למעשה כל התורה והמצוות היא מדריכה אותנו, היא מלמדת אותנו איך אנחנו זוכים לברר מכל דבר ודבר, זוכים לברר את, האלוקי, את האור של השם ואז אנחנו זוכים להתקרב לקדוש ברוך הוא, אדם יכול להתעלות מאוד מבחינה רוחנית אם הוא יודע לעשות את העבודה הזאתי ואנחנו מגרשים, אנחנו דוחים את הקליפה השורה באותו דבר, אבל יכול להיות חלילה שאדם משתמש בדבר אז מה שהוא מקבל מהדבר זה דווקא את הקליפה שבדבר ולא את האור האלוקי שבדבר. כל השאלה היא איך אנחנו משתמשים, איך אנחנו מתנהגים בעולם, איך אנחנו משתמשים בדברים. עכשיו כדי קצת להוריד את זה, הלכה למעשה נתבונן בדוגמה, דוגמה לדבר. אחד הדברים המצויים ביותר, והתורה אין בה פשט, אין בה רמז, אין בה דרש ואין בה סוד, עוסקת בזה הרבה מאוד, זה דבר מאוד טבעי בחיינו, האכילה, כל העניין של אוכל, כל העניין של אוכל. כתוב הזוהר הקדוש רבינו הרואים אומרים, אומרים כמה וכמה יסודות של בירור הניצוצות הקדושה יש לנו בתוך האכילה שלנו ואם אנחנו נסתכל דבר פלא שיש לנו ברוך השם ארבעה חלקי שולחן ערוך כל ההלכות כל ההלכות ששייכות לימינו יש בארבעה, שולח... בארבעה חלקי שולחן ערוך אם נשים לב הנושא שהכי מדובר בשולחן ערוך זה דברים שקשורים לאכילה בכל אם זה באורח חיים, יורה דעה, חושב משפט, אבן העזר, אין מקום שאין אריכות גדולה בכל העניין של האכילה, של האוכל. כל זה, זה מלמד אותנו על גודל הקדושה והעבודה שיש לנו בתוך זה. ריבוי ההלכות מלמד אותנו שפה יש עבודה גדולה מאוד. אז קצת בוא נתבונן מה זה הבירור של העניין של האכילה. באוכל יש ניצוץ קדושה. מאיפה אנחנו לומדים את זה? מלבד היסוד הכללי. למעשה התורה אומרת לנו. התורה אומרת לנו לא על הלחם לבדו יחיה האדם כי על מוצא פי השם מה זאת אומרת אדם אוכל אוכל. אז לא, לא על הלחם לבדו גם על מוצא פי השם אנחנו חיים כוונת הדברים שבתוך הלחם וכך, וכן בכל המאכלים יש פי השם פי השם זה הניצוץ הקדושה זה האור האלוקי שיש בכל דבר ודבר לכן כשאנחנו אוכלים ואנחנו רוצים לעשות את העבודה הזאת אנחנו צריכים הכנה ההכנה הראשונה מהי ההכנה הראשונה שאנחנו עושים קודם כל שהאוכל יהיה כשר, צריך בד"ץ. הכשרות של האוכל זה למעשה התנאי הראשון להתחיל לברר, להתחיל לברר את הניצוצות הקדושה שיש בתוך האוכל. זה הדבר הראשון. לאחר מכן יש כל הנושא השלם והרחב של הברכות, איזה ברכות אנחנו מברכים על האוכל. אז הכשרות ואחר כך הברכות עוזרים לנו, עוזרים לנו לברר את הניצוץ הקדושה שיש בתוך האוכל. לאחר מכן זה כבר לא בהלכה, זה כבר בדרך העבודה. הצדיקים, רבנו מדבר על זה גם כן, אדם צריך ללמוד לאכול במתינות. האכילה במתינות מאוד עוזרת לעשות את הבירור של הניצוצות הקדושה. כי כוח הטומאה שורה על האוכל, הוא צועק לנו. אני לא יודע אם שמעתם פעם את הצעקות האלה, אבל בלב מרגישים את הצעקות של הקליפה. מה הקליפה אומרת? תאכל אותי מהר. זה ארבע שניצלים, יש לך שלוש וחצי דקות לב... לעשות ניקוי צלחת. מה טוב אם תוכל להקפיד לא להשאיר שום, שום פירור. הבהילות, הבהילות באכילה זה בא מצד הקליפה השורה על הדבר הזה. ואז הלב שלנו מיד מקבל את המסר הזה. אנחנו לא שומעים את הצעקות אבל אם ה... היינו שומעים את הצעקות היינו שומעים שהקליפה צועקת שם, תאכל אותי מהר מהר תבהר אותי מן העולם מהר. למה? כי אז היא מקבלת כוח על ידי זה. הכוח, הטומאה מקבלת כוח על ידי הדבר הזה. אז הדבר השלישי אמרנו כשרות ברכות לאכול במתינות והדבר הרביעי חז"ל אומרים שצריך להיות דברי תורה מעט הרבה לפעמים אדם לבד יכול לשמוע שיעור יכול לקרוא משהו או אם הוא חבר אז הוא לומד איתו איזה דבר הלכה שזה גם מאוד מאוד עוזר לבירור של הניצוץ הקדושה שיש בתוך האוכל בתוך האוכל, ואז אם אנחנו זוכים לאכול בדרך הזאת אז אנחנו זוכים מה אנחנו, מה, מה אנחנו מקבלים אדם מקבל הערה של קדושה בתוך הלב רבנו הארי אומר השכינה באה על שולחנו של האדם אם אדם אוכל כראוי הוא יכול לקבל אור ודבקות של השכינה רבנו קורא לזה שהאדם זוכה לקבל את אור הפנים זו זאת בחינה מה שרבנו אומר מה שהארי אמר רבנו הארי אומר השכינה באה רבנו אומר זוכה לקבל את אור הפנים דוגמה לדבר דוגמה לדבר סעודת שבת רבנו אומר סעודות שבת כולה אלוקות אדם אוכל, צריך לאכול במתינות, צריך לאכול בשמחה, אומרים קצת דברי תורה, שרים קצת שירים על השולחן, אז האדם מקבל את ההערה של הקדושה שיש באוכל. מה כנגד זה? כנגד זה, תמיד כשרוצים להגיד דבר כנגד זה, הם מביאים דוגמה לסעודתו של אחשוורוש. היה להם את כל המאכלים הטובים, היה להם את כל העיינות הטובים בעולם, אבל לאן הם מגיעים, אחשוורוש והחברים שלו, לאן הם מגיעים? אחרי שהם אכלו, שתו טוב. עם ישראל אוכל, שותה טוב, שר שירים לקדוש ברוך הוא, כריבון וכן הלאה, כאחסוף, אז אומרים קצת דברי תורה, אבל הם מה הם עושים? הם מתחילים לדבר על כל השטויות של העולם. אז עכשיו הם מתחילים להתווכח איזה אישה יותר יפה, הקסדית, הפרסית, הבבלית, שם התחילו להתווכח איזה אישה יותר יפה, עד שבסוף החשמורות אומרת, אני, אני אראה לכם שאשתי הכי יפה בעולם, הוא מצווה להביא אותה ערומה. כל זה זה כוח הקליפה שבדבר, כוח הקליפה של הדבר זה להגיע לכל השטויות וההבלים של העולם הזה. כוח הקדושה זה אדרבה, זה להאיר בתוכנו, את, ה... בתוכנו את, ה... את הקדושה ואת השכינה, אדם יכול לקבל הערה גדולה מאוד של שכינה מה... מהאכילה. במקרה שדיברנו על עניין של אכילה במתינות, לפני כמה שנים דיברנו על זה כאן בחולון, ואמרנו עצה לאכילה במתינות, איך... איך אדם יכול לאכול במתינות, אז אמרנו באמת זה מאוד מאוד קל, וכל אחד יכול לעשות את זה. רק דבר אחד, בין ביס לביס תניח את המזלג או את הכפית בצלחת, זה הכל, לשנייה אחת, רק תעזוב את היד, תעזוב, תעזוב את היד בין ביס לביס, זה הכל, לא לעשות שום דבר אחר, שום, שום דבר. עכשיו, כשעושים את זה, פתאום מגלים דבר פלא, אתם יודעים מה מגלים? שיש דבק, דבק שאי אפשר, אפשר בכלל להיפטר, אתה לא יכול להפריד לא את, את היד מהמזלג. פתאום אתה רואה המזלג נדבק לך ליד, אתה לא יכול, אתה לא יכול להפריד אותו בשום פנים ואופן. רק אחרי שאתה גומר כמה, ברוך השם, כמה עופות, כמה שניצלים או כמה סטייקים, פתאום אתה יכול להפריד את, ה, את היד מהמזלג. עד אז זה לא, זה לא נפרד היד מהמזלג. אז לכן כל מי שרוצה לעבוד על מתינות, שיעשה את העבודה הזאת. שינסה רק, לפחות אם לא לגמרי, אבל מדי פעם בפעם, להניח את המזלג. מבטיח הבטחה אף אחד לא לוקח את המזלג. כי האנשים חושבים יגנבו לי את המזלג יגנבו לי את האוכל מי יודע מה ילך פה לא יקרה פה שום דבר רק כשנגנב את המזלג. זה זה אנחנו יכולים לראות מהבחינה הזאת עד כמה היצר הרע הוא בתוקף שהוא כל כך בתוקף שהוא לא, לא נותן לנו לעשות את הדברים הפשוטים לכאורה. אז זו הייתה דוגמה של בירור הניצוצות. דוגמה נוספת לבירור הניצוצות ממון. ברוך השם ממון כל העולם רוצים ממון, חז"ל אומרים יש עושר השמור לבעליו לברכה, יש עושר השמור לבעליו לקללה, והשאלה איך אדם משתמש בממון, באמת מה זה, מה, איך משתמשים לברכה בממון, ראיתי באחד מספרי המוסר ב, לפני כאן, שבוע או שבועיים ראיתי הגדרה מאוד יפה, הוא כותב שמה אדם שיש לו ממון, הרבה ממון, תדע לך שמשמיים נתנו לך תפקיד, מה התפקיד? זו לך עבודה, ג'וב, מה העבודה שלך? אתה פקיד בבנק, זהו אתה פקיד בבנק, עכשיו באים אליך, מבקשים לך, יש לך, אתה צריך לתת, פקיד בבנק, מה הוא יגיד, הוא בא, מישהו נותן לו צ'ק, הוא נותן לו תעודת זהות, הוא חותם לו שהוא צריך כסף והוא רואה, יש לו, יש לו, אבל, אז למעשה אדם בעל ממון זה אדם שנתנו לו תפקיד להיות פקיד בבנק, כל היום אתה צריך לתת כסף, אולי אם אתה רוצה קצת לנוח, אתה רוצה קצת להתבודד, אז בסדר, אז אל תיתן כסף בזמן הזה, אבל העבודה שלך, תזכור, הזכות שלך ברוך אתה אדוני למלך העולם שהכל נהיה בדברו. Yeah. זה נקרא יש עושר השמור לבעליו לברכה. אתה לא, מה אדם, יש אנשים שהם חושבים שהם חייבים להשאיר בפקדונות, איזה לפחות מחצי מיליארד דולר ומעלה. כי הם, הם מבינים שברגע שלא יהיה להם חצי מיליארד דולר בבנק הם יבואו, לעתיד לבוא, הם יבואו למעלה, הם לא יוכלו, הם לא יסתדרו למעלה. הם חייבים ללכת עם ממון. חייבים לבוא, לבוא ממון למעלה, לשכנע את המהלך הזה, אולי תכניס אותי לגן עדן. הוא יגיד לו, אין לך זכות. טוב, בוא, אני אתן לך 100 מיליון דולר, תכניס אותי מהצד הזה, יש פה איזה שער צדדי. צריך לדעת שבאמת, האדם באמת יכול ללכת עם ממון למעלה. באמת, תדעו לכם שיש אפשרות לעשות פיקדון, יש אפשרות לעשות פיקדון, ואתה בא למעלה והם אומרים ל� הנה, יש לך עכשיו איזה, יש לך ככה איזה כרטיס, איך קוראים לזה, שמושכים כסף? זה נקרא... בנקומט. <בנקומט> או ישראכרט. אז אתה צריך לדעת, יש ישראכרט שעובד למעלה. אתה יכול לבוא למעלה ואתה יכול להשתמש בכל הממון שלך למעלה. איך, איזה כסף זה? זה, צריך, תפתח חשבון חסכון בבית דין של מעלה. יש היום, הרבה בנקים זה, והרבה בנקים יש את התוכנית חסכון הזאת. אז מה, איך עושים את זה? פשוט. כל צדקה שאתה נותן אתה עושה פיקדון למעלה הקדוש ברוך הוא לא שוכח על שום צדקה אדם נתן שקל אדם נתן מאה שקל כל מה שאתה נותן עושה פיקדון למעלה עם הכסף שאדם נותן צדקות הוא מגיע למעלה עם הכסף הזה לא זוכר אם סיפרנו את זה שבוע שעבר אה, ידיד טוב שלי אבא שלו נפטר אבא שלו היה אדם אדם מאוד אה, הוא השבוע קם מהשבעה בדיוק לפני שבוע הייתי אצלו בשבעה אז אבא שלו היה אדם פשוט, אדם, היה לו מפעל בחוץ לארץ, ומפעל לזהב וליהלומים, אחד הבנים שעבד איתו הרבה סיפר בשבעה, הוא סיפר בשבע, וסיפר שהיו לו 200 עובדים שם, בארצות הברית, 200 עובדים למפעל של זהב ויהלומים אפשר להבין שזה קצת עסקים לא כל כך פשוטים, המחזור החודשי היה בין 15, כל חודש מה שהיה זז שם בין 15 מיליון דולר ל-20 מיליון דולר, היה שם עסק מאוד גדול. אבל מה, אבל היהודי הזה, זה לא רק שהיה פקיד בבנק, לא רק שהיה יושב, היה הולך לחפש כל החיים שלו למי לתת כסף. הוא היה יכול להיכנס, הבן שלו סיפר לי, הוא היה יכול להיכנס לחנות מכולת, הוא לא יודע מי זה הבעל חנות מכולת, הוא לא מכיר שם, באזור שהוא בכלל לא מכיר, הוא בא לבעל חנות מכולת, אם הוא רואה אדם, ירא שמיים, הוא אומר לו, תביא לי את המחברת החובות שלך. מוחק לו לא מחברות, ככה הוא אומר לי, היה מוחק, מוחק לך מחברות. אספר לכם דבר מעניין. להלוויה שלו שהייתה לפני שבוע וחצי הגיע אחד מגדולי ישראל הרב שמעון בעדני מי שיודע זה אחד מגדולי התורה הספרדים הרב בעדני הוא למעלה מגיל 90 הוא אמר בהלוויה הוא אומר אם זה לא הלוויה של היהודי הזה אני כבר לא יוצא מהבית הוא בא 45 דקות הוא הספיד אותו אני רוצה לספר לכם דבר מעניין דיברנו על חשבון למעלה הרב בעדני הביא מחברת עבת קרס. והוא אמר, אף אחד, לא, הוא אמר ככה, הוא אמר, אף אחד לא יודע מקיום המחברת הזאת. אני אספר לכם, עכשיו הגיע הזמן שאני אספר לכם מה זה המחברת הזאת. הוא אומר, במשך עשרות שנים, היהודי הזה החזיק את כל הכולל שלנו. מי שיודע שזה היה בעצם מרכז התורה הספרדית עד לפני כמה שנים בבני ברק. עשרות שנים הוא החזיק. הוא אומר, כל שקל או דולר שאני קיבלתי ממנו, רשמתי במחברת הזאת, וגם למי נתתי את זה? כל השקל, הוא אומר במשך כל השנים האלה אני מנהל את המחברת הזאת ואף אחד לא יודע מה המחברת הזאת. הוא אמר זה המחברת הזאת, ככה הוא ביקש מהמשפחה, הוא אמר אני מבקש מכם שאת המחברת הזאת שימו מתחת לראש של הנפטר, אני רוצה שהוא בא למעלה, הוא בא עם המחברת הזאתי. זה נקרא פיקדון למעלה. רק פה היה פה מישהו שהיה היה מאוד מסודר ואמר אולי שם למעלה ישכחו איזה צדקה, אז, אז אני רוצה שהוא יבוא עם זה בצורה מסודרת. זה... זה נקרא, יש ממון שאמור לבעליו לברכה. אבל אם אדם חוסך וחוסך רק לעצמו ולא מסתכל על אחרים, זה הממון הופך להיות לא קללה. גם בזה, עוד דוגמה איך משתמשים בעולם הזה. כי ברגע שאדם נותן צדקות, האדם זוכה לא, לאין סוף שפע, לאין סוף השפעות הוא זוכה. למה? הוא מעלה ומברר את הניצוצות הקדושה שיש בתוך הממון. כמו שאמרנו בכל דבר ודבר, וכך אנחנו, יש הרבה הרבה מאוד דוגמאות, הרבה מאוד דוגמאות בחיים שלנו, הלבוש שלנו, אדם איך הוא מתלבש, הגמרא אומרת מה אני מכבדו אותה, הדעה, הבגדים עושים, מכבדים את האדם, אם אדם מתלבש בדרך מכובדת, מה טוב, אבל אם אדם לקח, זה כמו שהרב לסרי אומר, שאמור לו לבוא ל, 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 למסור שיחה ב... באילת אז הוא שאל אם יפתחו שם כבר את הישיבת מלביש ערומים אז הוא היה אבל לוקח כמה חתיכות בד ואיכשהו אז זה בחינה של הקלקול של הדבר לכן בכל דבר ודבר יש את הטוב והברכה שבו בכל דבר ודבר יש את הצד השני כנגד כן, זה זה יסוד כללי שהצדיקים הזוהר ורבי נוערים מאוד מעריכים בכל הנושא הזה של בירור הניצוצות גם בעבודה רוחנית יש ברור של ניצוצות קדושה, לא רק בגשמיות. אדם לומד תורה, גם בתורה יש ניצוצות קדושה, אדרבא, ניצוצות קדושה מאוד גבוהים. גם אם אדם מכוון בלימוד התורה את הכוונה הנכונה והאמיתית, אז הוא יכול, כמובן הוא יתעלם מאוד על ידי הלימוד, אבל גם אדם יכול גם לרדת מטה מטה. השאלה מה הוא מכוון בזה? זה, היו חכמים גדולים, כמו נראה עוד פרשה שבוע הבא, קורח היה חכם גדול מאוד וירד מטה מטה לשלול תחתיות עם זה ועוד ועוד יש סיפורים מה, מה צריך לכוון בלימוד התורה אמנם יש כמה כוונות רק נזכיר כוונה אחת בלימוד התורה שזה כותב אחד מגדולי הפוסקים האחרונים מב"ח על הטור בסימן מ"ז כותב שם מב"ח כל אות של התורה שלנו יש בה אור אלוקי האדם קרא פסוק בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ לא למדת פה רק את הנושא המדובר, אלא תדע לך, הוצאת בשפתיים, חשבת את העניין הזה, למעשה הערת בתוכך אור אלוקי. מה אפשר לקבל מהאור הזה? קשר ודבקות עם הקדוש ברוך הוא. לכן כל הלימוד של התורה שלנו, כך כותב הבך, זה בשביל להתקרב אל הקדוש ברוך הוא, זה תכלית הלימוד של התורה. אדם זוכה להיות חכם, תלמיד חכם, מה טוב, וכל המרבה הרי זה משובח, אבל התכלית היא לא להרבות בלימוד אלא להידבק בקדוש ברוך הוא מתוך הלימוד ועל זה חז"ל אומרים אחד המרבה ואחד הממעיט אבל אם אדם לומד כדי שייתנו לו כסף או כדי, ש... או כדי שיכבדו אותו זה נקרא הצד הקלקול ש... שבלימוד לכן כמו שזה עוד דוגמה כל דבר ודבר יש בירור לטוב ולמוטב לצד הזה ולצד הזה זה יסוד אחד כללי בכל העניין של ה... העבודה שלנו בעולם הזה, שזה נקרא בירור הניצוצות. עוד נקודה בנושא הזה, שהרבנו הארי מאוד מעריך בדבר הזה, והוא אומר כך: כל דור ודור יש לו סדר אחר לגמרי של בירורים. לא דומה הדור הזה לדור הקודם, כל שכן לפני כמה דורות. ולכן, לכן, בגלל שהבירור שהדור הזה צריך לעשות, שונה מאוד במהותו מהבירור שהיה לפני שתי דורות, שלוש דורות, וכן הלאה. אז זו הסיבה שהעולם הוא משתנה. כל השינויים שאנחנו רואים בעולם, פיתוחים מדעיים, טכנולוגיה, מחשבים, אינטרנט, הכל הכל, אומר, אומרים המקובלים, כותבים על זה באריכות גדולה מאוד, הם כותבים כל זה בא, בא בעצם להכין את מציאות הבירור שהדור הזה צריך. אם זה דור שצריך לצורך הבירור שלו הרבה פיתוחים מדעיים, ברגע אחד הקדוש ברוך הוא יוריד שכל כזה של מדע לעולם שאף אחד לא יבין איך זה מתקדם כל כך מהר. אם הדור הזה לא צריך לא יהיה להם גילויים מדעיים זה הכל הולך לפי, לפי הצורך של הדור למעשה כל העניין אם אנחנו לוקחים את העניין של המחשבים ואנחנו לוקחים את העניין של האינטרנט אף אחד לא שם לב אבל כמה זמן זה היום קשה לראות את העולם בלי מחשבים ואינטרנט בסך הכל האינטרנט זה בערך 12 שנה בסך הכל האינטרנט לפני 12 שנה מי שהיה מדבר על אינטרנט אז היה נראה ש... היה כותב איזה מאמר על אינטרנט, היו מכניסים את זה למדור המדע הבדיוני בסטימצקי, שם זה ככה ראו את זה. אני זוכר שיצאו הפלאפונים הראשונים, הפלאפונים הראשונים, אז היה קודם כל, זה מי שזוכר את זה, זה היה לפני 28 שנה, זה לא הרבה זמן. זה, היה מכשיר, זה כמו היה מכשיר קשר צבאי כמעט, הפלאפונים הראשונים. היית צריך לסחוב פה מטען, לא, לא, לא. ואז גם היו שיטות, אתה מתקתק 15 ספרות וזה, וכולם התפעלו מגודל החידוש שיש עכשיו בעולם, שיש כזה דבר שנקרא פלאפונים. איך זה קורה כל הדברים האלה? צריך לדעת, פשוט. הקדוש ברוך הוא יודע שהדור הזה צריך לעשות בירור עם אינטרנט ועם פלאפונים ועם מחשבים, הוא מוריד את זה ברגע אחד לעולם. אנחנו לא שמים לב אפילו למהירות שזה, שזה קורה, דור חמישי, דור שישי, דור עשירי עוד מעט באייפונים, עוד מעט האייפון כבר יעשה קפה לבן אדם, <laughs> זה הכל הולך בקצב כל כך מהיר, הולך בקצב כל כך מהיר, כל זה היסוד, כל היסוד הזה, כי זה עניין הבירור שהדור הזה צריך לעבור, למה זה שאלה בפני עצמה, למה אנחנו צריכים את כל זה כדי לעשות את הבירור, אז זה נושא בפני עצמו, אבל צריך לדעת, יש פה כל מה שקורה בעולם, אם זה באומות, אם זה בטכנולוגיה, הכל, זה בעצם לפי צורך הדור לעשות את הבירורים. יש דורות שהיו צריכים לחיות הרבה יותר בשקט, לכאורה, על כל פנים, היו חיים בכפרים, היו חיים, רוב הדור היה בכלל חי בכל היום, אין מכשירי קשר, לא מבלבלים את הראש, כל כך הרבה. זה, אז שמעתי לפני כמה, כמה זמן מהרב ברלנדסטייט אשר אמר, מה זה נקרא ירידת הדורות? אומר רבי עקיבא הלך ללמוד תורה הלך 24 שנה 24 שנה אשתו יודעת בעלי ברוך השם עוד 24 שנה חוזר היה הפסקה הוא לא ראה אותה היה 12 ו-12, אבל אז 24 שנה אפשר ללכת ללמוד תורה אחר כך בדורות אחרי רבי עקיבא רואים שכבר היו הולכים ל-12 שנה ללמוד כבר לא יכולים 24 שנה 12 שנה כמה דורות אחרי זה היו הולכים לשנה אבל כל שנה היו חוזרים הביתה היום ואני זוכר כשהיינו צעירים אז אברך היה יוצא מהבית, ליום אחד. זה, זה הדור שלנו, יום אחד. היום זה לרבע שעה. למה לרבע שעה? כל רבע שעה האישה מתקשרת. שתית את הקפה? אתה זוכר לקנות לחם? אדם נכנס, רגע, מה, באמצע הלימוד, מה את רוצה, מה רצית ממני? איזה סוג של במבה רצית ממני? כזה או כזה? זה, הדור שלנו צריך לעבור את המציאות הזאת. הדור של רבי עקיבא היה צריך להיות במציאות כזאת. אז לכן, כל דור ודור יש לו בירור אחר לגמרי. לא רק זה, אומר רבנו אריה הקדוש, לכל אדם ואדם יש לו את הבירור שלו. זה כל אדם, איפה שהוא נולד, מתי שהוא נולד, איך שהוא התחנך, זה צריך לדעת. מתי זה נקבע הדבר הזה? בששת ימי בראשית. לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון, הוא כבר קבע שבתשע"ז אנחנו נחיה בדור הזה, במציאות הזאת, כי כל זה כבר הכנה מראש. זה נקרא קורא הדורות מראש. שהקדוש ברוך הוא קרא, קרא וכתב. בספרו את כל הדורות וכל זה למה מכיוון שלכל אדם יש את הבירור הפרטי והמיוחד שלו לכן אדם נולד באזור מסוים משפחה התחנר בחינוך מסוים בעדה מסוימת הכל זה לצורך הבירור שלו לדוגמה דיברנו קודם על בירור בניצוצות אז במאכלים יש בירור יש ניצוצות יש המורים המקובלים שיש הבדל מאוד גדול בין הבירור של מאכלים מתוקים למאכלים חריפים או חמוצים יש בזה סודות בדבר הזה, זה בירורים בירור מצד החסד, זה בירורים מצד הגבורה, יש בזה עמקות גדולה מאוד. אמרתי ככה, זה לא ראיתי שכתוב, אמרתי יכול להיות אדם שהוא צריך לעשות בירורים של המאכלים המתוקים יותר, הוא נולד אשקלזי, <laughs> האדם צריך לעשות בירור של מאכלים חריפים, נולד תימני או ספרדי, זה כבר מגיל שנתיים יתנו לו כבר אה, סכור שיאכל, זה, זה הצעה לשמה שלו, צריכה לברר את זה, <laughs> זה קצת עברנו בבדיחותא, <laughs> אבל בכל זאת יש בזה אמת בדבר הזה. אז זה, אז זה כל אדם, אז כל כך, כך למעשה התכונות, כל מה שאדם יש לו זה הסיבה מה אתה צריך לברר בעולם. אדם צריך לברר את הטוב מתוך הרע בממון, כל החיים שלו יסובבו שהוא יסובב עם ממון. אדם צריך לסולל, וכן בכל דבר ודבר. אז זה, זה, זה עוד נקודה בעניין הבירור. עכשיו נגיד נקודה שלישית בבירור ונוכל להגיע לעניין של חטא המרגלים. אז זוהר הקדוש ואחר כך המקובלים בהמשך כותבים הרבה מאוד דברים על עניין של דור המדבר. דור המדבר הוא היה הדור הגבוה מכל הדורות, חז"ל קוראים לזה דור דעה, רבנו הרי, הרי הקדוש קורא לזה דור לאה. יש סיבה זה נקרא לאה, הבכורה, מבחינה של מקום גבוה, מקום רוחני גבוה. הדור המדבר הוא היה במקום רוחני מאוד מאוד גבוה שכמעט ולא היה להם עסק בענייני העולם הזה לדוגמה, מה, מה הם צריכים אוכל ברוך השם כל בוקר יורד להם מן מי שהתפלל שחרית טוב המן יורד לו עד לפתח של האוהל שלו לא התפללת שחרית טוב לא קמת בזמן תלך מאה מטר תביא את המן כל אחד מקבל את כל מה שהוא צריך מבחינת אוכל אתם רוצים בשר בערב גם הגיעו הסלבים יש גם בשר מים מאיפה, מאיפה יש לכמה מיליונים של אנשים מים במדבר, יש באר, יש באר מלווה אותם, הבאר נותנת מים בלי, בלי גבול, כל אחד במקומות שהם היו עושים חניה ארוכה היו עושים תעלות ומהבאר היה נשמר היה מגיע להם עד הבית המים, ולשימו לב אולי זה מים לא איכותיים, היום בירושלים יש חברת הגיחון, זה מים בעייתיים שם בירושלים, זה היו המים הכי טובים בעולם, אף פעם לא היה כאלה מים, למה? מדוע? זה היו המים מבארה של מרים היום הצדיקים מקווים שיוכלו לשתות כמה לגימות, כמה טיפות מבעירה של מרים. כל עם ישראל, כל ארבעים שנה יש לו את בעירה של מרים, יחד איתם הולך, לא, לא צריך טרקטורים, לא צריך שום דבר, הבאר פשוט הולך איתם. מזג אוויר, אנחנו מאוד רגישים למזג אוויר, בפרט במדבר. אתם יודעים, היה שם מזגן של הקדוש ברוך הוא. שבע ענני הכבוד, מקיפים את עם ישראל, כל הזמן יש שם את הטמפרטורה הכי נעימה שיש בעולם. יותר נוחות מזה, לא משלמים חשמל, אין בעיות אם המסגן מתקלקל, ענני הכבוד, כבוד, 24 שעות כפול 7, נותנים לה את המזג עברי הכי טוב בעולם. רק אמרנו, מישהו שאל אותי, הוא אמר לי, אבל תגיד, אתה יודע, אבל לפעמים האישה באה לבעלה ואומרת לבעלה, היום אני רוצה ברווזים צלויים, מה הוא יעשה? היא רוצה ברווזים צלויים, מה הוא אמור לעשות עם זה? אמרתי לו, מה הבעיה? הוא בא, הוא מביא לה מנת מן, הוא אומר לה, אשתי היקרה, רק תחשבי על ברווזים צלויים, תרגישי במן, ברווזים צלויים. חז"ל אומרים, מה שאדם רצה, הרגיש במן. מה את רוצה? אחר כך לקינוח את רוצה עוגת קצפת? הנה עוד מן, נותן לה עוד מנת מן. מנ, הוא מנ, אומר לה, תחשבי על עוגת קצפת, תרגישי פה טעם של עוגת קצפת. אז גם את כל המאכלים בעולם היה, היה לעם ישראל. אחר כך, אה, בגדים, מה עושים עם בגדים? מכבסות, מכונות כביסה. אומרים חז"ל, העננים מחפשים ומגהצים את הבגדים שלהם, אין להם שום בעיה, הם רק שמים את הבגדים, היו שמים את זה בחוץ, רבע שעה ענן מכבס, מגהץ, מקבלים את הבגד חדש לגמרי. כל זה מלמד אותנו שלעם ישראל כמעט לא היה עניין גשמי במדבר, כמעט ולא, מעט כן, אבל כמעט ולא היה. אם לא היה להם עניין גשמי, במה הם עסקו? מה הם עשו כל היום במדבר? 40 שנה, מה עסקו כל היום? באמת, הם היו במקום הכי טוב בעולם. מדוע? כל יום, זה לא יודעים, אבל כל יום היה להם שיעור תורה. אחר הצהריים, כל עם ישראל היו שומעים כל יום שיעור תורה. מי היה מעביר להם את השיעור תורה הזה? הרבה הכי טוב בעולם, משה רבנו. משה רבנו בבוקר, הוא שומע מהקדוש ברוך הוא איזה שיעור למסור היום, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ועשו להם ציצית. היום אתה מלמד אותם מלכות ציצית. בבוקר משה רבנו מקבל את כל ההלכות ממש... מהקדוש ברוך הוא, אחר הצהריים הוא מכנס את כל עם ישראל ללמד אותם ללכות ציצית, זה... אז אין להם עבודה, הם לא צריכים לדאוג לפרנסה, כל יום שיעור ממשה רבנו, בבוקר חברותות, אפשר לקום חצות, ב... אין טרדות, הילדים ילדים הכי ממושמעים בעולם, ילדים במדבר הם ממושמעים, ילדים טובים, האמא מחזיקה אותם, הבעל קם חצות עושה שעה התבודדות במדבר, מקום נפלא לעשות התבודדות במדבר. מה, מה, יותר, טוב, מה יותר טוב מזה? כל זה זה נקרא דור, דור לאה או דור, או דור דעה, שהם היו במקום רוחני מאוד מאוד גבוה. כאשר עם ישראל שמע ממשה רבנו, שהוא אמר להם פנו סעוד דרך המדבר ובואו אל הר האמורי, הוא אמר להם טוב שלושה ימים אנחנו נכנסים לארץ ישראל, צריך לדעת, החשש של, משה רב, של עם ישראל לא היה מפני העמים היושבים בארץ, הם לא פחדו פחד גשמי מהעמים, הם ראו את הכוח של הקדוש ברוך הוא, הם ידעו שהקדוש ברוך הוא יעשה להם ניסים ונפלאות, מזה הם לא חששו, ממה הם כן חששו? אומר, אומר הבנו אריה הקדוש, הם חששו מהבירורים שהם צריכים לעשות בארץ ישראל, כי הם היו חכמים גדולים מאוד, הם ידעו שברגע שהם נכנסים לארץ ישראל הם הולכים לברר בירורים וניצוצות קדושה אחרים לגמרי מתקופת המדבר והם צדקו בזה זה אמת זה, ועל זה רבנו ארי קורא לזה דור רחל זה עניין זה, זה לזכות להשיג את קדושת ארץ ישראל צריך קודם לכן לעשות את העבודה של ארץ ישראל והעבודה של ארץ ישראל זה לברר את הניצוצות שנקראים הניצוצות של בחינת רחל מה ההבדל בין דור המדבר לדור שנכנס לארץ דור המדבר אמרנו היה במקום רוחני מאוד גבוה אבל הדור שנכנס לארץ זה הם הבינו הם חייבים לרדת אל גשמיות העולם ולהתחיל להיות מוטרודים בפרנסה ולא רק זה אלא יש יצרה מאוד מאוד גדול שמחכה להם בארץ ישראל והם יצטרכו להתמודד פה בהתמודדויות מאוד, רוחניות מאוד מאוד גדולות הם ידעו את זה והם גם צדקו בדבר הזה דבר ראשון אם ארץ ישראל קדושה מקודשת מכל הארצות כמו שכתוב במשנה למה יש יצר גזול כזה אלא הבן אומר את זה תכלית הירידה עלייה כדי לזכות לקבל את קדושת ארץ ישראל אתה קודם כל חייב לברר את הבירורים של ארץ ישראל אחר כך בוודאי שאחרי זה זוכים לעלייה רוחנית מאוד מאוד גדולה אבל קודם לכן צריך לעשות שם בירור עם ישראל הבין שהם הולכים למציאות חדשה של עבודה אחרת לגמרי הרבה יותר קשה מעבודת המדבר ועל זה הם ביקשו מרגלים שיבדקו ויגלו להם מהי העבודה הרוחנית שהולכת להיות בארץ ישראל כל דברי המרגלים שחזרו ואמרו להם אמרו להם אפס כי עזה המשהו במבצרים כי חזק הוא ממנו כל כוונתם ודיבורם היה על העבודה הרוחנית שהולכת להיות בארץ ישראל לא על הדבר הגשמי של ארץ ישראל המרגלים ראו ונבהלו מה הם ראו אומר הרב מקומרנה בספר היכל הברכה שברגע שהמרגלים נכנסו לארץ מיד מיד קפצו עליהם כאלה קליפות הם כבר שכחו אדם שכמה ימים נותנים לו מנוחה מהיצר הרע זה לוקח יומיים שלושה אדם שאומר ברכה שיש יצרה בעולם אדם פתאום כמה ימים לא כועס אין לו איזה בלבולים של איזה תאוות או שיגונות אחרי יומיים שלושה אדם כבר שאומר ברכה שיש יצרה בעולם הוא לא יודע שהעץ הרע לא התייאש ולא התפטר אלא הלך למכון כושר ללמוד תרגילים חדשים עוד מעט הוא יבוא אליך עם טכניקות חדשות אבל, אבל הה, הה, הכניסה לארץ ישראל אומר הרבה מקומנה, איך שהם, איך שהם פסעו נכנסו לארץ ישראל הם נבהלו ממה שקורה מה הם ראו? שיש פה עבודה רוחנית מאוד מאוד קשה מאוד מאוד קשה והם פחדו מהעבודה הזאת, הם פחדו מהעבודה הזאת. אבל לכאורה אתם מפחדים מהעבודה, בסדר, זה, זה התפקיד, זה מה שצריך לעשות. אומר, החידק כותב שהיה להם פה עוד עניין, עוד דבר שהם ידעו. הם ידעו שהם לא גמרו לעשות את העבודה של גלות מצרים. מדוע הם לא גמרו לעשות את העבודה של גלות מצרים? כי כתוב, מתי נודע בתורה, מתי נודע שיהיה גלות מצרים? בשעה שאברהם אבינו, בברית בין, קראתי עם הקדוש ברוך הוא ברית, בברית בין הפתרים. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, לאברהם אבינו ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום ועינום אותם ארבע מאות שנה אז הקדוש ברוך הוא הודיע לאברהם אבינו שגלות מצרים הולכת להיות ארבע מאות שנה אומר החידה המרגלים שראו את הקושי של הכניסה לארץ ישראל הם אמרו כמה זמן כמה, כמה זמן בעצם היינו בגלות מצרים כמה זמן עם ישראל היה בגלות מצרים? 210 שנה זאת אומרת שחסר כמה חסר? 190 שנה, ש-190 שנה זה גימטריה של המילה קץ, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מחשב את הקץ, מה זה מחשב את הקץ? מחשב איך לתקן את ה-190 שנה החסרות של גלות מצרים, זה העניין של, של הקץ, <laughs> ואז המרגלים אמרו הנה אנחנו רואים שהעבודה פה היא מאוד מאוד קשה, <laughs> אנחנו רואים את זה, פתאום נפלנו כעסים, תאוות, שיגונות, דמיונות עוברים עלינו עם ישראל לא יוכל לעמוד בניסיון הזה. עכשיו אנחנו גם מבינים למה, מכיוון שלא גמרנו את גלות מצרים. אז בוא, מה הם הציעו המרגלים? וזה עצת המרגלים. המרגלים ידעו שארץ ישראל מובטחת לעם ישראל, ואי ארץ אבאת חלב הדבש לא יכול להיות ארץ אחרת. מה המרגלים אמ, באו ואמרו, זה העצה שלהם, הם אמרו, נבוא, נספר את כל המציאות הזאת, ונגיד לעם ישראל ולמשה רבנו, שלמה צריך למהר? מה, מה, למה... זה, זה נקרא לדחוק את השעה ריבוי אור לא צריך ריבוי אור לא צריך לדחוק את השעה בואו נחכה עוד דור אחד במדבר בואו נחכה עוד ארבעים שנה במדבר בינתיים משה רבנו יעביר לנו כל יום שיעור אנחנו נקבל על עצמנו לא שעה התבודדות שעתיים התבודדות כל לילה מה חסר לנו במדבר הכל טוב המרגלים באו זה היה העצה של המרגלים שהם באו והציעו להישאר עוד תקופה במדבר כדי להיות מוכנים לקראת העבודה הרוחנית של בירור ארץ ישראל וכל החטא שלהם היה בנקודה הזאת, כל החטא של המרגלים וההקפדה של הקדוש ברוך הוא הייתה בנקודה הזאת. לכאורה אם הם רואים כל כך הרבה דברים ויש להם חשבונות שגם בפשטות צודקים, אתם צודקים, יש פה, כל מה שהם ראו הם לא היו מדומיינים, הם היו אנשים במדרגה רוחנית מאוד גבוהה, הכל אמת, אם הכל אמת איפה הטעות שלהם, הם צודקים, חסר 190 שנה של גלות מצרים. עדיין לא ראויים להיכנס לארץ ישראל, אתם צודקים, לא ראויים להיכנס לארץ ישראל. אז אם ככה, איפה הטעות שלהם? איפה הייתה הטעות שלהם? הטעות שלהם הייתה שאתם ראיתם את כל מה שראיתם. אתם ראיתם פה עולמות שלמים, הבנתם, ניתחתם את המציאות הזאת. מה משה רבנו אומר? מה משה רבנו אומר? פנו עשו דרך, דרך המדבר ובואו הר האמורים. משה רבנו אומר, מה שאתם יודעים גם משה רבנו יודע. זה, זה מה שהם שכחו, הם שכחו, אתם כל מה שאתם רואים משה רבנו לא יודע ובכל זאת אחרי הכל משה רבנו אומר לעם ישראל עם כל זה אני אומר בוא ניכנס עכשיו לארץ ישראל. שואל, שואלים המפרשים הרי הם צדקו חסר חסר הכנה, חסר את המאה התשעים שנה, חסר פה הכנה להיכנס לארץ ישראל, מה נעשה, מה התשובה למרגלים על, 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 על החסרונות האלה? אומר רבי נתן בליקותי הלכות שזה מה, לא, מה שהם לא ידעו שאם הם יתבטלו למשה רבנו והם יזרקו את השכל שלהם לכם יש שכל גדול למה לא להיכנס לארץ ומשה רבנו אומר כן להיכנס אם אתם תזרקו את כל ההשגות שלכם את כל השכל כל ההבנות ותגידו טוב אנחנו לא מבינים כלום משה רבנו אמר לנו להיכנס נכנסים זה ניסיון אומר רבי נתן מליקותי הלכות בניסיון הזה היו מתקנים את כל המאה תשעים שנה ברגע אחד אתה שומע על הצדיק ברגע אחד אתה ראוי כבר להיכנס לארץ ישראל וכל ארץ ישראל הייתה נופלת בידיהם ובאמת מה היה קורה? אומרים חז"ל דבר נורא אילו עם, אילו עם ישראל היה שומע למשה רבנו היו נכנסים לארץ ישראל בשלושה ימים לא היה שום מלחמה שום בירור לא מה שאתם ראיתם שום בירור לא היה למה לא היה שום בירור? כי בעצם ההתבטלות שלכם למשה רבנו ושהייתם זורקים את השכל והייתם מקבלים את ההוראה ואת העצה של משה רבנו בוא ניסע בזה הייתם מתקנים את כל ארץ ישראל, את כל קדושת ארץ ישראל הייתם מתקנים בזה, הכל היה כבר מוכן, לא היה מלחמות, היו באים עננים, לוקחים את עם ישראל לארץ ישראל, והעננים האלה היו מסלקים את הגויים, את הגרגשי זורקים למרוקו, ככה היה באמת, הגרגשים עברו למרוקו, הפריזי היה עובר לעיראק, הקדוש ברוך הוא לא היה מקפח אותם, את השבע העמים, כל אחד היה מקבל, זה מקום בעולם, זה מה שהיה היה צריך להיות, אילו עם ישראל היה עושה את זה. לכן עומק הניסיון של עם ישראל היה, של המרגלים ועם ישראל היה באותו רגע שאתם רואים השגות אמיתיות, אתם רואים דברים גדולים, אבל תזכרו שהמנהיג שלכם זה משה רבנו, ומשה רבנו רואה מה שאתם רואים, אבל הוא רואה גם יותר ממה שאתם רואים, ואם הוא אומר בואו ניסע אז צריך לקבל את דבריו ולהתבטא לזה. הנקודה הזאת, הנקודה הזאת אמרנו שהתורה היא נצחית, ובאמת בכל דור ודור ובכל זמן ולכל אדם יש את הניסיון של האמונה בצדיק זה לא, זה לא רק הניסיון זה שורש זה שורש למעשה לאין ספור ניסיונות שעוברים על כל אחד ואחד מאיתנו עד, עד ימינו אנו דוגמה דוגמה לדבר שקודם כל עם ישראל יש לו ניסיון לחפש ולהבין מי זה המנהיג האמיתי של עם ישראל שזה משה רבנו כי משה רבנו אומר מנהיג אמיתי זה לא, זה לא פוליטיקאי זה פקידים, ראש הממשלה הם פקידים, הם מקבלים משכורת חודשית, בסדר אז הם עושים איזשהו, מנסים על כל פנים לעשות איזה סדר, הם לא כל כך מצליחים, הם מנסים לעשות איזה סדר במדינה. המנהיג האמיתי של עם ישראל זה עניין אחר לגמרי, זה עניין רוחני, זה כתוב הרבה בספרים, שהאדם שיכול להוציא את עם ישראל מחמישים שערי טומאה ולהביא אותנו לחמישים שערי קדושה ויודע את כל הסודות האלה, יודע את כל הפנימיות של הנשמות ואת כל הדרכים איך להוציא אותנו זה נקרא המנהיג של עם ישראל וזה בעזרת השם הלילה התגלה משיח בן דוד שהגל אותנו מכל הצרות האלה מכל החמישים שערי תומא אבל מנהיג אמיתי של עם ישראל זה לא מנהיג שעושה סדר זה עושה סדר יכול להיות סגן ראש הממשלה סגן המשיח הוא יהיה פקיד כזה שעושה סדר אבל במהות העמוקה של עם ישראל זה לחפש את המנהיג הרוחני שיכול להוציא אותנו מהמקומות שבהם אנחנו נמצאים ולהביא אותנו לקדושה להוציא אותנו מחמישים שערי טומאה להביא אותנו לחמישים שערי קדושה לכן משה רבנו לפני שהוא שמע מהקדוש ברוך הוא שהוא לא יכניס את עם ישראל לארץ ישראל מה אומר לקדוש ברוך הוא אל אלוקי הרוחות יפקיד איש על העדה אשר רוח בו אשר יוציאם ואשר יביאם יוציאם משערי טומאה ויביאם לשערי קדושה שזה נקרא המנהיג שמופקד על העדה אז בכל דור ודור יש גם לנו ניסיונות בגלל מה שהיה במדבר בגלל חטא המרגלים גם עכשיו יש בתוכנו בכלל ובפרט יש את העניין הזה של חטא המרגלים דבר ראשון זה תיקון התיקון הראשון של זה זה קודם כל לחפש ולבקש כמו שהלשון של רבנו אומר צדיק הזה שיוכל לברר איתנו את כל מה שאנחנו צריכים לברר בעולם הזה את כל, כל הבירורים שאנחנו צריכים לברר בעולם הזה צריך צדיק כזה שיעשה איתנו את כל הבירורים האלה. נכון, צריך לכבד כל יהודי. ואם, ואם הוא תלמיד חכם, ודאי וודאי שצריך לכבד אותו. אפשר לשמור על שיעור, שיעור גמרא, אפשר לשמור על ההלכות, אדרבה, דרשות, הכל טוב ויפה. החס ושלום, לא מזלזלים באף אחד. אבל, רבנו אומר, אבל זה לא הצדיק שהוא מנהיג את עם ישראל ומוציא אותנו משערי טומאה ומחזיק אותנו משערי קדושה. זה עניין אחר לגמרי. לכן, בתורה האחרונה, אמר רבנו, בלשון הזאת וצריך לחפש ולבקש מאוד מאוד צדיק הזה שיוציא אותנו מהמדמה שלנו יש לנו דמיונות אדם יש לו דמיונות מדמה ו... והדמיונות הם מבלבלים אותנו מאוד המדמה מאוד מאוד מבלבל אותנו ורק צדיק שהוא שורש לשמות ישראל הוא יכול לברר את המדמה שלנו לכאורה אם יש לנו דמיונות למה צריך צדיק כזה גדול שיברר לנו את הדמיונות כי הדמיונות מה שרבנו קורא המדמה הדמיונות זה לא הכוונה שאדם עכשיו חושב שבחוץ מסתובב אריה ואז הוא מפחד אז בסדר אז יתנו לו איזה כדור הרגעה שאם יש לו זה, זה, זה פסיכיאטר זה לא, זה לא צדיק האמת אם הוא חושב שיש אריות בחוץ אז הוא צריך איזה, הוא צריך איזה טיפול רפואי אבל הבירור המדמה שרבנו מדבר זה עניין אחר לגמרי המדמה משמעות המושג המדמה זה שלכל אחד נדמה מה, איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם ומה הוא רוצה ממנו. אבל, אומר הבנו, אבל תדע לך זה רק נדמה לך, מי אמר לך שהקדוש ברוך הוא באמת רוצה את זה? לך נדמה שזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממך? מי אמר לך שזה באמת מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממך? למשל, לפני כמה שנים היה איזה בעל תשובה, ברור השם, חצי שנה, או אפילו קצת יותר, הוא חזר בתשובה. הוא היה בטוח שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יעשה תעניות. אז הוא הגיע לאחד מהצדיקים, הוא סיפר לי את זה, הצדיק סיפר לי ואמר לו, תגיד מי גילה לך שהקדוש ברוך הוא רוצה ממך את פשוט הוא רזה, הוא התחיל להיות חלש, עייף וזה, כזה עצוב. אז הוא אמר לו, תגיד מי גילה לך שהקדוש ברוך הוא רוצה, הוא אומר אני מרגיש בלב. זה המדמה שאתה מרגיש בלב שהקדוש ברוך הוא רוצה ממך את מי אמר לך שזה נכון? אבל אותו צדיק היה חכם מאוד, הוא אמר לו, תראה, אני לא יודע, אתה מרגיש בלב, אולי זה רוח הקודש, אולי יש לך רוח הקודש ואתה מרגיש אם אתה מרגיש עצבות מה... מהתעניות שאתה עושה זה ודאי יצאת את היצא רע. אם אתה מרגיש שמחה אז יכול להיות שזה בא מהקדושה. אם אתה מרגיש עצבות זה ודאי. אז כשאדם עושה משהו, כשאדם עושה איזושהי עבודה ברוחניות והוא מגיע לזה לעצבות, הוא בטוח, הוא עשה את הדבר הזה כי הוא בטוח שזה האמת. אז אומר רבנו תדע לך, זה המדמה שלך, זה הטעויות שלך, אתה טועה. תדע לך הוא לא רוצה ממך את הדבר הזה. איך מבררים, איך מבררים את הטעויות האלה, איך מבררים את עמדמה הזה, זה אומר רבנו, אומר רבנו, לא יספיק פה תלמיד חכם, אלא פה צריך את הצדיק שהוא שורש לשמות ישראל, שרק הוא יכול לברר לנו את, את הבחינה הזאת של המדמה. זה מאוד מאוד קשה, למה? כי זה טעויות דקות שיש בתוכנו. לכן רבנו יש תורה, מלקוטי מורן, תורה מ"ח, חלק שני, שהרבנו אומר שם, בלשון הזאת. וכשאדם רוצה לקנוס בעבודת השם ולהתקרב לשם יתברך, אזי הדרך שמראים לו התרחקות. ונדמה לו שמרחיקים אותו, ובאמת כל ההתרחקות כולה התקרבות. זה הלשון של רבנו שם. שם הרבנו אומר, יש שם דיוק במילה. ידיד טוב שלי דייק שם מילה מאוד יפה. הוא אומר, אתה, מתקרב, אתה רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא? מקרבים אותך מיד. רק מה? לך מראים כאילו אתה רחוק. אבל אתה לא רחוק, אתה קרוב. רק מה? ואז נדמה, זה הבירוש של המדמה, נדמה לך, יש לך דמיונות שאתה רחוק, אבל אתה בכלל לא רחוק, אתה באמת קרוב, רק מה, זה הדרך, הדרך היא, שבא, שמקרבים בן אדם, אל, שהקדוש ברוך הוא מקרב את הבן אדם אליו, מהי הדרך? בהתחלה הוא יראה לך התרחקות, כאילו אתה רחוק, ואחר כך פתאום הוא יראה לך לא, לא היית אף פעם רחוק, אתה קרוב, ככה הדרך שהקדוש ברוך הוא מקרב אותנו, מקרב אותנו אליו, אז זה, הבירור הזה, הבירור של המדמה, זה על ידי הרצון שלנו של ההתחברות ההתקשרות עם הצדיק ולהתפלל על זה הרבה זה, זה מה שדוד המלך מבקש הרבה הורני השם דרכך אהלך בעמיתך דוד המלך מבקש הרבה מהקדוש ברוך הוא את הנקודה הזאת שידע מה, מה האמת ואז הצדיק עוזר לו לברר את, את נקודות האמת ו, וכמו שהזכרנו את זה לפני כמה זמן אני לא זוכר שבוע שעבר שבוע, לפני שבועיים שהייתה שבוע, ש... תקופה ש... הרב ברלנדסיטה היה שולח אותנו לקברות צדיקים בכפרים, בשכם, אז לכאורה, לפי השכל הפשוט, מי הולך למקומות כאלה? מה, אנחנו משוגעים ללכת למקומות כאלה? אבל פעם הרב אמר לי, הוא אמר לי כך, הוא אמר לי, למה, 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 אתם, למה אתם מפחדים? כי אתם לא יודעים את כוח הצדיק שנמצא שם. אתם לא יודעים מי זה ה... יש, יש את הקבר של יהושע בן נון בכיפל חרס. אז מה אתם חושבים, יש שם איזה ראש כפר, שם הוא אחראי על הכפר, הוא אמר לא, אמר הדעתך שם זה יהושע בן נון, הוא יקבע מה יהיה שם, אתה בא להתפלל אצל יהושע בן נון, יהושע בן נון קובע מה הולך שם, אמר לי פעם הרב, אתה מגיע לכניסה של כפל חרס, אתה לא יודע, אתה לא רואה, אתה לא רואה, כי אתה, לא אתה, לא אתה לא רואה טוב, הוא אמר לי, אתה לא רואה טוב, אתה לא יודע שיהושע בן נון כבר מחכה לך, מכניס אותך יד ביד אליו, אז, אז מה היו שבאבניקים, היה... פרחחים ערבים, היו זורקים עלינו אבנים שם אז אמרנו לה מה עושים? הוא אמר אל תעשו שום דבר. לא מרימים אבנים, לא באים עם כלי נשק. רק מה, אם יזרוק עליכם אבנים מותר לכם להשיב להם באותו רגע. אל תבואו מוכנים לקרב. אתם באים להתפלל, אתם לא באים להילחם. אנחנו ראינו עין בעין, לאט לאט התבטלו. עד שבסוף אנחנו יום אחד פגשנו שם כמה מבוגרים מהכפר אמרנו להם תגידו אתם לא מתביישים אתם לא מחנכים את הנוער שלכם <laughs> מה הם זורקים עלינו עבדים התחלנו להוכיח אותם הם הבטיחו לנו שהם שידברו איתם שיותר לא יעשו את זה ממש שיעשו תשובה על הדבר הזה <laughs> אז זה אחר כך אמרתי לידיד שהיה נוסע איתי אמרתי לו מה זה בירור המדמה מצד עצמנו אנחנו יודעים שה, שבאמת אמר הדאתרא בכיפל חרא זה יהושע בן נון ולא כמה פרחחים או כמה זקנים ערבים שם, בסדר, אתם רוצים לחיות שם, תחיו. מה זה שייך לכם שאנחנו נבוא להתפלל שם, מה זה חוצפה בכלל שיגידו לנו לא לבוא להתפלל שם, אז זה, הצדיקים האמיתיים, הם מבררים לנו את ה... מבררים לנו את הדמיונות, את המדמה של העולם הזה. וככל שאדם זוכה לקבל את עצת הצדיק ולברר את המדמה, מה הוא מגלה? הוא מגלה את המלכות של הקדוש ברוך הוא. הוא רואה יותר ויותר עין בעין. שבאמת אין שבעצם אין עוד מלבדו שהוא המנהיג של העולם אז הוא לאט לאט הוא חי אדם חי לגמרי אחרת אדם חי במציאות אחרת לגמרי ברגע שהוא רואה את זה עצה נוספת שהצדיק אומר לנו עיקר התשובה והתיקון של האדם ישמע בזיונו אדום ואשתו תלכו אפילו לשאול אפילו אנשים שלא לא יודעים מהתורה הזאת של רבנו יגידו לכם מה זאת אומרת מבזים אותך, מה, מה זאת אומרת? זה דין תורה שאתה חייב לענות לו, מה, מה זה לשתוק? מה זאת אומרת? מה, מישהו מבזה אותי שהוא לא, לא צודק, כי רבנו אומר, ישמע בזיונו ידון וישתוק גם כשהשני לא צודק, לא רק לשתוק כשהוא צודק, גם כשהוא לא צודק, לשתוק. מה זאת אומרת? ת, תלכו תתייעצו בשלום בית, אם הבעל צריך לשתוק כשהאישה מבזה אותו. מה, יגידו לכם, מה פתאום? מה זה? איפה שמענו כזה דבר? חייבים להעמיד אותה על המקום, ואחרת יהיו פה בעיות, אתה לא יודע לאן אתה תגיע. מה אז מה לעשות? מה זאת אומרת מה לעשות? תחזיק, תקנה מקל בייסבול, היום יש חנויות ספורט שמוכנות מקל בייסבול, ומדי פעם בפעם תציג את המקל בייסבול, בידיים, תראה, אני יודע איך להילחם, אני יודע איך להשתמש בו טוב, ולא העוז והגבורה, זה אומר, ולא העוז והגבורה. אבן אומר, לא רק בבית, בכל מיני מצבים, שאדם זוכה לשתוק לביזיונות, מה אתה רואה עכשיו? באותו רגע שביזו אותך, אתה בצער, נראה לך שהפסדת, נראה שיש פה גלגול גדול. אם היינו, אם היו נפתחות עינינו לראות מה קורה, שבשעה שמבזים אותנו, היינו רואים שכל התיקון שלה, שלנו ושל העולם נעשה על ידי זה, בדבר הזה. אספר לכם מעשה, סיפר לי, הנכד של הרב, לפני כמה ימים פגשתי אותו, סיפר לי, מעשה שהיה לפני כמה שבועות אצל הרב ברלנד שליטה. היה, הייתה קבוצה, בטעות, לכל העם, בשגגה, שרצו להגיע לגוף חרדי מאוד מאוד חשוב כדי לנדות את הרב. אז היה איזה יהודי, תלמיד, אחד מהתלמידים של הרב שיש לו קשרים והוא נלחם בכל הכוח כדי לא לבטל את עצתם, הצ, שלא יעשו את זה, שלא יגיעו לבית דין. לפני כמה שבועות הרב פגש את התלמיד הזה, את היהודי הזה, שניסה לבטל. הנכד של הרב סיפר לי את זה, הוא אומר, אני הייתי בשיחה, שמעתי. הרב צעק עליו והוכיח אותו בכאלה תוכחות, הוא אומר, תגיד, מה אתה מעכב את הגאולה? הוא אומר לו, אתה מעכב את הגאולה, הוא בכלל לא הבין מה, מה הוא עושה לעכב את הגאולה, הוא אומר, אם היו מגיעים לבית דין והיה בית דין, היו שומעים בקולם, היינו יכולים להביא את המשיח, אתה עכשיו מונע, מה... <laughs> מונע מהגאולה לבוא לעולם, הוא אפילו לא הבין, הוא אומר, לא נוכל לפעול שום דבר ברוחניות רק על ידי ביזיונות, שיבזו אותנו אנחנו, אנחנו, אומר הרב אמר לו אני מתפלל שיבזו אותנו ואתה הולך לקלקל את התפילות שלי <laughs> אז זה זה נקרא בירור זה נקרא בירור המדמה, בירור המדמה שאנחנו לא יודעים באמת בעומק הדבר את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא והצדיק מלמד אותנו את, ה, את עומק ההנהגה את עומק ההנהגה של הקדוש ברוך הוא ואז כשאנחנו זוכרים לעשות, לקיים את העצות האלה אנחנו נראה איך נראה את הקדוש ברוך הוא עין בעין, זה המרגלים, שימו לב מה המרגלים, הם לא חלקו על משה רבנו, הם לא אמרו שמשה רבנו הוא לא צדיק אמיתי, משה רבנו הוא צדיק אמיתי, רק בפרט הזה להיכנס לארץ ישראל עכשיו מיד, זה לא מזה שמשה רבנו לא בסדר, הוא במדרגה רוחנית כל כך גבוהה הוא לא מפחד מאף אחד, הוא לא רואה את המצב של עם ישראל, ככה הם אמרו, הוא לא רואה, יש לו ריבוי אור על עם ישראל, זה, זה לדחוק את השעה וכן הלאה זה רק בנקודה אחת לא להסכים עם הצדיק, זה הכל, רק בנקודה אחת לא להסכים עם משה רבנו. הנקודה הזאת, אנחנו מתקנים אותה שלושת אלפים שלוש מאות שנה. התיקון שלנו זה להתפלל על זה, להתבודד, שנזכה לקבל את הדעת האמיתית, איך, איך, איך להתבטל לצדיק, שבפרט, ברוך השם, יודעים מה העניין של רבנו, מה שרבנו אמר, הראש השנה שלי עולה על הכל, העניין של ההתבודדות, העצות שלו. לדעת שהעצות שלו זה העצות שבעצם מתקנות, את ה... <coughs> שאנחנו מקיימים אותן, מתקנות את כל העניין של חטא המרגלים.